בעזרת השם, היום נדבר קצת בענייני חנוכה. עוד כמה ימים יש לנו חג חנוכה, ועניין של חנוכה זה לא דבר כל כך פשוט. והסיבה, מכיוון שבעצם על מה תקנו חכמים, חז"ל, על מה הם תקנו את חג חנוכה? הרי מה אנחנו יודעים, קצת נפרט את זה, קצת נדבר על זה, היו ניצחונות, היה נס פך השמן, ועל זה תקנו את חג חנוכה. אבל באמת זה בכלל לא פשוט. ולמה? כי מכיוון שהעם ישראל בהיסטוריה שלו, ברוך השם, כבר עבר הרבה מלחמות והרבה תשועות וניצחונות מעל הטבע, ואם מצד ניסים, אז עם ישראל כבר ראה ניסים יותר גדולים מאשר פך השמן. אם אנחנו ניקח לדוגמה את המלחמה של יהושע בן נון, שהעמיד חמה 26 שעות, כמו שהגמרא אומרת, 26 שעות הוא העמיד חמה. זה לכאורה זה נס אפילו יותר גדול. להגיד לשמש, תעמדי בשמיים, אז גם היה ניצחונות מופלאים, גם היה ניסים, ואנחנו לא רואים שלא תקנו חגים. לא תקנו חגים על, לזכר ניצחונות וניסים, חכמים, התורה וחכמים לא תקנו חגים. אז זה דבר ראשון שאנחנו צריכים להבין, מה הסיבה שתקנו חז"ל חג לזכר הניצחונות של החושמונאים. דבר נוסף שעוד קצת מחריף את השאלה הזאת, שכתוב במדרש, עתידים כל המועדות להתבטל מלבד חנוכה ופורים. אז לעתיד לבוא, שיבוא משיח צדקנו, לא יהיה לנו לא ראש השנה, לא יום כיפור, לא סוכות, לא פסח, לא שבועות, חנוכה ופורים יהיה לנו. זאת אומרת, חג חנוכה אנחנו עתידים לשמור גם בזמן שיבוא משיח צדקנו. אז זה עוד יותר שאלה, מה העניין הגדול כל כך של חג חנוכה, שיש לו כאלה מעלות גדולות ותקנו כזה חג. אז כדי קצת להתבונן מה זה חג חנוכה, אז עכשיו אנחנו מכוונים לעשות תשובה על כל השיעורי היסטוריה שלא הקשבנו. אז היום מי שרוצה לתקן את האבונות שלו בזה שלא הקשיב בשיעורי היסטוריה, אז זה הזדמנות. יש עכשיו רבע שעה בערך אפשרות לתקן את זה. זה עד כל השיעורי היסטוריה, לא רק בגלגול הזה. גם בגלגולים הקודמים, כל השיעורי היסטוריה שלא הקשבנו, עכשיו אנחנו מתקנים את זה. אז אנחנו צריכים קצת לדעת את ההיסטוריה של עם ישראל. קצת, איך זה קרה, מתי זה היה בכלל, כל המלחמות של החשמונאים עם היוונים. מה הרקע לדברים? אז הדבר בעצם, המלחמות, הם מתחילים, כל הסיפור של המלחמות זה מתחיל קודם לכן. דבר ראשון, מלחמות החשמונאים עם היוונים, נמשכו בערך 20 שנה, אפילו קצת יותר מ-20 שנה, וזה היה באמצע תקופת בית המקדש השני. עכשיו, השאלה גם, מתי זה היה בית המקדש השני? אנחנו באבונותינו כל כך לא יודעים את ההיסטוריה של עם ישראל, אנחנו בכלל לא יודעים מתי היה בית המקדש, איך זה נבנה. אז בית המקדש השני נבנה לפני 2,362 שנה. ולשיעור הבא אנחנו נעשה מבחן, נראה מי זוכר. לפני 2,362 שנה, בנו את בית המקדש השני. זה היה אחרי 70 שנה שעם ישראל יצא לגלות בבל. פירוש הדבר כך. אז קצת נגיד את זה בכלליות. יהושע בן נון נכנס לארץ, מכניסת יהושע בן נון עד בניין בית המקדש הראשון על ידי שלמה המלך, זה הייתה תקופה של 440 שנה, ואז היו נביאים, השופטים, אחר כך שאול המלך, דוד ושלמה, אז זאת 440 שנה היה כל התקופה הזאת, בנו את בית המקדש הראשון. בית המקדש הראשון עמד, היה קיים במשך 410 שנים. זאת אומרת, אנחנו כבר 850 שנה אחרי יהושע בן נון, אחרי שיהושע בן נון נכנס לארץ. ואז חרב בית המקדש הראשון על ידי בבל, נבוכדנצר, יצאו לגלות של 70 שנה. עם ישראל היה 70 שנה בגלות בבל, חזרו לארץ ישראל אחרי 70 שנה, וזה עכשיו אנחנו לפני 2,362 שנה, ואז ההנהגה של עם ישראל היו אנשי כנסת גדולה. היום נראה מי היה באנשי כנסת גדולה, ובנו את בית המקדש השני. כשבנו את בית המקדש השני, באופן יחסי, עם ישראל היו מעטים בארץ, כי לא עלו הרבה מבבל. בהתחלה לא עלו הרבה מבבל, לאט לאט, עם השנים, אחרי שבנו את בית המקדש השני, כבר הייתה עלייה מאוד גדולה לארץ ישראל. לפי, אם אנחנו רוצים לדעת בתקופת בית המקדש השני, כמה הייתה אוכלוסייה בארץ ישראל, אז כתוב בגמרא, במסכת פסחים בירושלמי,
כתוב, לא כתוב את המספר המדויק, אבל כתוב את המינימום. המינימום שהיו זה היה 12 מיליון, היו בארץ ישראל. אבל בפשטות היה יותר מ-12 מיליון. זאת אומרת, זה המינימום שהיו בתקופת בית המקדש השני בארץ 12 מיליון תושבים, יהודים. בלי גויים, בלי תאילנדים, בלי פיליפינים, בלי בדואים, היה פה 12 מיליון יהודים בארץ. אז שחכמי ישראל, אנשי כנסת גדולה, בנו את בית המקדש השני, ואז הם ישבו ותקנו תקנות, זה בעצם התקנות האלה היו לא רק לבית המקדש השני, גם לתקופת בית המקדש השני, ולמעשה עד הדור שלנו, עד הדורות שלנו הם תקנו תקנות. אחד התקנות שתקנו אנשי כנסת גדולה, וצריך לזכור, היו שם נביאים, באנשי כנסת גדולה היו הנביאים האחרונים. מי היו הנביאים האחרונים? חגי, מלאכי וזכריה. הם היו הנביאים האחרונים, היו שם גם אנשים מאוד גדולים, לא מצד נביאים. הכהן הגדול הראשון בבית שני, לפי רוב הדעות, היה שמעון הצדיק. זה שקבעו בירושלים, 40 שנה הוא היה הכהן הגדול. מלבד זה היה באנשי כנסת גדולה גם עזרא, עזרא הסופר. והיה ראש הגלות, ראש העולים, קראו לו זרובבל בן שאלתיאל. הוא היה מצאצאי דוד המלך. אז היו 120 אנשי כנסת גדולה, שהם היו אנשים מאוד גדולים, נביאים, בעלי רוח הקודש, ואז הם תקנו תקנות לעם ישראל, איך הולך להיות עם ישראל, מה הולך להיות עכשיו בעם ישראל במשך בית שני, כל תקופת בית המקדש השני. אחד התקנות הראשונות שעם ישראל, שאנשי כנסת גדולה תקנו, זה היה לבטל את היצר הרע של עבודה זרה. היום אנחנו, לשמחתנו, אנחנו לא מכירים את היצר הרע של עבודה זרה. ואז היה יצר רע כזה, והיצר הרע של עבודה זרה היה גדול לאין שיעור מכל המיני יצרה שאנחנו מכירים בעולם. אם אנחנו לוקחים היום את היצרה של התאווה הידועה, או של דברים אחרים, ממון, כבוד וגאווה, אז אנחנו לא מכירים את זה, אבל היצרה של עבודה זרה היה גדול פי אלפים ומיליונים מכל המיני יצרה שיש בעולם. אמר לי, אחד הצדיקים, אמר לי לפני כמה חודשים, אמר לי, אם אנחנו רוצים לקבל איזושהי השגה ביצרה של עבודה זרה, מה זה היה? אז הוא אמר, תיקח את האדם שנמצא בשיא ההתמכרות לסמים הכי קשים, וזה לא, וכמה שהוא צריך את הסמים, זה עדיין לא היצרה של עבודה זרה. זאת אומרת, היצרה של עבודה זרה היה יותר אפילו חזק מזה, עד כדי כך. ואנשי כנסת גדולה ראו שעם ישראל לא יכול לעמוד בבירור הזה. לא יכול לעמוד כנגד היצרה של עבודה זרה, ואז הם החליטו לבטל את זה. ישבו ביחד, איך מבטלים? יש יצרה בעולם, איך מבטלים את זה? פשוט. אומרים לקדוש ברוך הוא, אנחנו לא רוצים את היצרה של עבודה זרה. אז כתוב בגמרא שירדה פתקה מן השמיים ואמרה להם שהסכימו איתם והתבטל היצרה של עבודה זרה. לאחר מכן החליטו גם לבטל את היצרה של עריות. אז וביטלו את היצרה של עריות. זה דבר פלאי שאנחנו רואים מה הכוח של חכמי ישראל. הם מחליטים לשנות את כל הנהגת העולם, אז בשמיים חייבים להסכים איתם. אם הם מחליטים, אז מסכימים איתם. אז החליטו לבטל את היצרה של העריות, אז הסכימו בשמיים. אז מה קרה? הגמרא מספרת שעברו שלושה ימים ולא הייתה ביצה. לא, התרנגולות לא הטילו ביצים. מה הכוונה? לא היה יצרה של להיות ביחד, להתחבר. אז התרנגול לא היה עם התרנגולת, לא היו ביצים. ואז מזה הבינו שאי אפשר לעולם בלי קיום היצרה הזה. אז אמרו, יאמרו חכמי ישראל, אם כך שיחזור לעולם. אז יחזירו את זה בחזרה. אז נשאר שהם ביטלו את היצרה של עבודה זרה. וקצת להבין מה, עד כמה זה היה חזק, יש סיפור בגמרא במסכת סנהדרין, הגמרא מספרת שהיה אז גדול חכמי ישראל באותו הדור של הסיפור, זה היה רב אשי. עכשיו מי זה רב אשי? רב אשי הוא כתב את התלמוד הבבלי. אז זה שכתב את כל הגמרא הבבלית, הסיפור הזה מסופר עליו, ואנחנו יודעים רק מזה שאנחנו, כמה קשה לנו ללמוד עמוד אחד בגמרא, אז אנחנו יכולים להבין כמה גדול היה רב אשי. אז הגמרא מספרת שרב אשי יום אחד הגיע עם התלמידים ללמוד משנה במסכת סנהדרין. המשנה, כתוב במשנה, שלושה מלכים אין להם חלק לעולם הבא. זה ירובעם בן נבט, מנשה ואחאב. המשנה אומרת שלושה מלכים אין להם חלק לעולם הבא.
אז רב אשי הגיע למשנה הזאת בדיוק בסוף היום לימודים. הם גמרו, הם היו כבר צריכים לגמור, הוא הגיע למשנה הזאת. אז הוא אמר, רב אשי אמר בישיבה, מחר נדבר מחברנו. הכוונה מהשלושה מלכים, ירובעם, מנשה ואחיו, אז הוא, רב אשי, שהיה אז גדול חכמי ישראל, הוא אמר, מחר נדבר מחברנו, השלושה מלכים האלה. טוב, הוא הולך הביתה רב אשי, בלילה הוא הלך לישון, נרדם, הגמרא מספרת שמנשה, מנשה היה מלך יהודה, מנשה מלך יהודה בא אל רב אשי בחלום, ואמר לו, מה קראת לי היום בישיבה חברנו, מה אני חבר שלך? אז רב אשי שאל אותו, ולמה לא? למה אני לא יכול לקרוא לך חברנו? אז הוא אמר לו, אני לא במדרגה שלך, אני לא חבר שלך. כך הוא אמר לו. אז רב אשי שאל אותו, למה לא? אז אמר לו, אני אשאל אותך שאלה, אני רואה אם תדע לענות לי. אם תדע לענות לי, אז אתה גם החברים שלי. אז המנשה שאל את רב אשי, אם הוא יודע מהיכן בוצעים את הפת. כשעושים המוצי, כשאדם אומר המוצי ובוצע את הפת, הוא אמר לו, מהיכן בוצעים את הפת? אז רב אשי לא ידע לענות למנשה. אז מנשה אמר לו, אז הוא אמר לו, אז הרב אשי ביקש ממנשה, טוב, תגיד לי בבקשה את התשובה, ומחר אני אגיד את זה בישיבה בשמחה, שאתה לימדת את ההלכה הזאת. אז מנשה אמר לרב אשי, בוצעים את הפת מאותו מקום שהלחם נקרם בתנור, שאופים את הלחם, הרי הלחם מתחיל להיקרם, מקבל את העטיפה החומה הזאת, באותו מקום שהלחם נקרם בהתחלה, בנקודה הראשונה שלו, שם צריך לפצוע את הפת. וככה זה מובא גם להלכה, אבל ההלכה הזאת אנחנו למדנו ממנשה, שבא בחלום לרב אשי. אז רב אשי אמר למנשה, בסדר, מחר אני אגיד את זה בשמחה. אבל הוא אמר לו, אם אתה כל כך גדול בתורה, איך עבדת עבודה זרה 22 שנה? אז רב אשי אמר לו, בוא אני אגיד לך משהו. אומר לו, פעם הם היו הולכים עם חלוקים, מה שנקרא היום ג'לביות, אז ככה היו הולכים. אז מנשה אמר לרב אשי, אמר לו, אם אתה היית בדור שלי והיה לך יצרה של עבודה זרה, שהיית רץ לעבוד עבודה זרה, היית מרים את החלוק. אתה היית מרים את הג'לביה. הוא אמר לו, אז מנשה אמר לרב אשי, אנחנו לא הרמנו את החלוק. זה היה הניסיון שלנו, לא להרים את החלוק. למה? מה הניסיון בזה? אולי תוך כדי הריצה נסתבך עם החלוק וניפול ולא נגיע. אבל יותר מזה אי אפשר היה להתמודד עם היצרה של עבודה זרה. אז מנשה אמר לרב אשי, אנחנו השארנו את החלוק למטה, ובדרך שרצנו לעבוד עבודה זרה, קיווינו שאולי נסתבר וניפול, נקבל מכה, לא נוכל להגיע לעבודה זרה. אמר לו, אבל אתה, אם היית בניסיון שלנו, אתה היית מרים את החלוק כדי לא להיקשל. אז זה היצרה של עבודה זרה. רק במאמר מוסגר, זה לכאורה נראה שמנשה שאל את הרב אשי שאלה מאוד פשוטה, מאיפה עושים, מאיכן בוצעים את הפת. מה הנקודה שבוצעים את הפת? אז רבי נתן כותב בליקוטי הלכות שהמקום שבוצעים את הפת זה סוד של חיבור משיח בן יוסף עם משיח בן דוד, ומנשה שאל את רב אשי סודות מאוד גדולים בשאלה הזאת עם איכן בוצעים את הפת. זה פעם דיברנו על זה, זה נושא בפני עצמו. אז למחרת רב אשי הגיע לישיבה ואמר, היום נדבר מרבותינו. ואז הוא אמר את ההלכה בשם מנשה. אז זה היה כזה יצרה גדול של עבודה זרה, ואנשי כנסת גדולה החליטו לבטל את היצר הרע, ובאמת התבטל היצרה של עבודה זרה. ואז קרה משהו שהתבטל היצרה של עבודה זרה, למעשה זה לא התבטל רק בעם ישראל, לא שינו את זה רק בעם ישראל, בכל העולם שינו את זה, לאט לאט כל האומות, כל העולם התחיל לעזוב את הדרך של עבודה זרה, הפסיקו לעבוד אלילים. אחד המרכזים הגדולים ביותר בעולם של עבודת אלילים באותה תקופה זה היה ביוון. ביוון זה היה להם עולם שלם, זה ממש היום שקוראים את זה, זה נראה כמו סיפורי אגדות. היה להם אלים ואלות, היו מתחתנים בהם, כל תנועה שהיוונים היו עושים היה להם אל. היו הולכים למסחר, היה להם אל המסחר. היו הולכים לטיול, היה להם אל לטיול. היה להם כל דבר ודבר היה להם אלים ואלות. בכלל היו חתונות שם בין האלים ובין האלות, והיו פרו-אורבו אצלהם. היה ממש עולם שלם של דמיונות. לא יודע, לא ברור מה הם ראו, אולי הם ראו מזיקים מה שהם ראו שם. אבל היה להם שם דמיונות שלמים על אלים ואלות. עכשיו, כשביטלו את היצרה של עבודה זרה, חכמי ישראל, זה התבטל בכל העולם. גם ביוון התחיל להתבטל. אמנם זה לא קרה מיד, זה היה תהליך של כמה מאות שנים,
אבל באותו זמן כבר התחיל, העולם הפסיק, התחיל לעזוב את העבודה זרה. ואז, זה צריך לדעת, ברגע שביטלו את היצרה של עבודה זרה, כל העבודה, כל העבודה של המלחמה בין הקדושה לתומעה, היא התלבשה, קיבלה לבוש ופנים חדשות לגמרי. פירוש הדבר עכשיו, אין יותר עבודה זרה, אין יצרה של עבודה זרה, אז היצרה לא התפטר. הוא חסיד ברסלב, הוא מקיים איזשהו מיוש בעולם כלל, אמרו לו זהו, אתה לא יכול לפתות את העולם בעבודה זרה, מיד הוא הלך והתלבש בלבוש חדש. מה זה הלבוש החדש? החוכמה היוונית, הפילוסופיה היוונית. ברגע שאנשי כנסת גדולה ביטלו את היצרה של עבודה זרה, רואים, בדקנו את זה בספרי היסטוריה, זה בדיוק באותה תקופה. בתקופת שמעון הצדיק, שהוא היה מאנשי כנסת גדולה, מאחרוני כנסת גדולה, באותה תקופה ביוון התחילו לצמוח ולהתגלות חכמי יוון, הפילוסופים הראשונים. שמי זה בעצם הפילוסופים הראשונים? סוקרטס, אפלטון, אריסטו, פיתגורס, מי שזוכר משולש פיתגורס בשיעורים של הנדסה, אז היה מחכמי יוון, הם עשו לנו הרבה צרות, היוונים. אז אלה היו החכמי יוון הראשונים. ולמעשה מאז ועד היום, הפילוסופיה והחוכמה היוונית זה עיקר ההתלבשות של היצר רע במלחמה כנגד עם ישראל. ותאר אנחנו נבין למה. כי מה הבעיה בעצם בפילוסופיה היוונית? מה הבעיה בחוכמה היוונית? עם ישראל לא נגד חוכמות, אדרבה, חזל אומרים, חוכמה בגויים תאמין. אבל צריך להבין באמת מה הבעיה. באותה תקופה שהתבטל היצר רע של עבודה זרה, ביוון מתחיל לצמוח עניין הפילוסופיה. זה היה מהפכה גדולה מאוד. בעצם בעולם זה שינה את כל פני העולם. מעבודת אלילים. להתחיל לעבור לחוכמה הפילוסופית, שידוע שהרמב״ם אומר על אריסטו, שהשיג בחוכמה הכי הרבה ממה שאפשר להשיג בלי תורה. אז חוכמה בגויים תאמין. קצת הרמב״ם כתב עליו דברים חזקים מאוד על אריסטו. ובאמת הם דנים שם בשאלות מאוד, מאוד מהותיות. מושגים של חומר וצורה, החומר היולי, החומר הראשוני של בריאת העולם, כל זה נמצא בפילוסופיה היוונית. ואז באותה תקופה עדיין לא היה עימות בין ישראל לבין יוון. למעשה איך נבנתה יוון, באיזה אופן היא נבנתה? ביוון היו שלוש מחוזות, היא הייתה מחולקת לשלושה חלקים. זה אתונה, ספרטה ומוקדון. וכל חלק, כל מחוז ביוון היה לו את החלק שלו. באתונה זה היו החכמים, זה מה שהגמרא מציינת בכמה מקומות, חכמי אתונה. כל הפילוסופיה התפתחה מאזור אתונה. ספרטה זה כל הספורט. כל המילה ספורט זה מספרטה. למעשה, כל המילים שלנו היום בספורט זה הכל מיוון. כי בספרטה הם פיתחו מאוד את תרבות הגוף. העניין של הספורט היה אצלהם דבר מאוד מרכזי. הם הריצו את הגוף. הריצו את הגוף, את השרירים, את הכוח, את היופי. זה תרבות הגוף. כל תרבות הגוף שלנו היום זה הכל בספרטה. לדוגמה, עד היום אנחנו בעצם חיים תחת ההשפעה של ספרטה. קודם כל המילה ספורט, בעברית זה ספרטה, המקור שלה. האולימפיאדה, אקדמיה, אוניברסיטה, זה הכל מילים יווניות. זה הכל בא בעצם מיוון, המושגים האלה. וזה היה בספרטה, אז באתונה היו החכמים, בספרטה זה היה תרבות הגוף, מוקדון זה היו הלוחמים. זה הגיבורים של יוון, זה היו ממוקדון. ואז בתוך התקופה הזאת, אם אנחנו מדברים על 40 שנה מבניין בית המקדש השני, שזה תקופת שמעון הצדיק, אז קם ביוון המלך הגדול שלהם, שקראו לו אלכסנדר מוקדון, לכן גם הוא מאזור מוקדון, לכן הוא נקרא מוקדון, ולמעשה הוא שלט 6 שנים. בסך הכל אלכסנדר מוקדון היה מלך 6 שנים, בשש שנים האלה למעשה הוא כבש את כל העולם של אז. פירוש הדבר, הוא כבש את צפון אפריקה, הגיע לארץ ישראל, מארץ ישראל הוא כבש את כל אסיה, הוא הגיע עד הודו, אלכסנדר מוקדון, בשש שנים, הוא עשה דברים לא טבעי. היו בעם ישראל, לעם ישראל, בפרט באותה תקופה של שמעון הצדיק, היו הרבה אויבים. עדיין האוכלוסייה בארץ הייתה מאוד קטנה, כי זה רק היה התחלת בית המקדש השני. היו הרבה אויבים מסביב, שבעיקר זה היו אמונים ומואבים. שהיו גרים סביב ארץ ישראל, ואז הם הלכו ואמרו לאלכסנדר מוקדון שעם היהודים לעולם הם לא ייכנו לפניו,
ושידע שברגע שהוא מגיע לארץ ישראל, רק ילחמו איתו וימרדו בו תמיד. אז ככה עוררו אותו, עוררו לו את הדמים, את הכעס, את ההקפדה, הוא בא לירושלים במטרה להחריב את ירושלים. סיפרו את זה לשמעון הצדיק, שאז היה מנהיג עם ישראל, זה היה שש שנים, זה היה חמש שנים לפני פטירת שמעון הצדיק, ואז שמעון הצדיק אמר לעם, אל תפחדו, אל תחששו ממנו. והוא אמר רק, כשאלכסנדר מוקדון יגיע לירושלים, תודיעו לי. ואז הודיעו שאלכסנדר מוקדון כבר התקרב לשערי ירושלים, הודיעו את זה לשמעון הצדיק, וזה היה באמצע הלילה, שמעון הצדיק יצא עם הכהנים, עם לפידים, הם יצאו בדרך לקבל את אלכסנדר מוקדון. והם נפגשו, בעלות השחר הם נפגשו מחוץ לשערי ירושלים. צריך לדעת, אז ירושלים עדיין הייתה עיר קטנה. זה כמו שזה היום הרוב היהודי והרוב המוסלמי, זה היה כל ירושלים אז. ושמעון הצדיק יצא לקראת אלכסנדר מוקדון, והוא כבר בא עם המונים והמואבים, עם כל הצבא שלו, עם הרבה הקפדות. וכשהוא ראה את שמעון הצדיק, הוא פגש אותו בזריחת החמה, הם נפגשו, אז אלכסנדר מוקדון ראה את שמעון הצדיק, הוא ירד מהסוס, והרס את שמעון הצדיק והשתחווה לו, ונשק לו את הרגליים. אז כולם התפלו, למה אלכסנדר מוקדון עשה את זה, ואז הוא אמר, אלכסנדר מוקדון אמר, זה כל פעם שאני יוצא למלחמות, הניצחונות שלי זה לא בדרך הטבע, אני רואה מלאך על סוס של אש נלחם עבורי את כל המלחמות, והדמות של המלאך זה הדמות של שמעון הצדיק. אז זה שמעתי, לפני כמה חודשים שמעתי מהרב ברלן, שהוא הסביר למה המלאך היה נראה כמו שמעון הצדיק, כי המלאך הזה נברא מהמצוות ומהעבודה של שמעון הצדיק בבית המקדש, והיה עוזר לאלכסנדר מוקדון, כי זה היה גזרה משמיים שאלכסנדר מוקדון עכשיו יכבוש את כל העולם. אז לכן, ואז שאלכסנדר מוקדון הגיע לירושלים, אז הוא ישב שם והיה תלמיד של שמעון הצדיק. הוא היה כמה חודשים בירושלים, ולמד ממנו, ישב ולמד ממנו, ממש קיבל ממנו את יסודות היהדות, והסתכל על עבודת בית המקדש. יש, הרבו של אלכסנדר מוקדון היה אריסטו. ואלכסנדר מוקדון כתב מכתב לאריסטו כל מה שהוא ראה בירושלים. הוא סיפר לו על חוכמת שמעון הצדיק, וכל מה שהוא מקבל ממנו. יש כמה וכמה מגדולי הראשונים, שמביאים, יש מכתב ידוע, אמנם אנחנו היום אומרים שאנחנו לא ודאי שהמכתב הזה זה אמת, אבל יש צד, אצלנו זה ספק, היום אנחנו לא בטוחים ב-100%, אבל זה מכתב מאריסטו, שאריסטו כתב שהוא כופר ורוצה שישרפו את כל הספרים שלו בפילוסופיה, והוא התגייר, עשה תשובה והתגייר. יש מכתב כזה, זה מפורסם בכמה וכמה ספרים, המכתב הזה. אנחנו לא בטוחים אם זה אמת. עכשיו, איך זה הגיע אליו? דרך אלכסנדר מוקדון הגיע אליו המכתב הזה. זה היה למעשה תחילת התקופה של בית המקדש ושל היחסים בין ישראל לבין היהודים לבין היוונים. בהתחלה זה היה הפוך, היה הרבה מאוד כבוד מצד היוונים כלפי עם ישראל. אבל עם הזמן היישוב בארץ ישראל התבסס, ואנחנו יודעים, אנחנו מכירים את עצמנו, ברגע שמתחיל להיות טוב, יש כבר ב-2009, יש כבר וילה, יש כבר מיקרוגל, המשכורת טובה, כתוב שהעם ישראל התרבה מאוד מאוד, והתחיל להיות מצב מאוד טוב, ברגע שטוב לנו, וישמן ישורון ואיבת. ואז כשהמצב התחיל להתייצב ולהיות טוב בארץ, אז היוונים היו איתנו בקשר, וצריך לזכור, היוונים זה תרבות שלמה, לאט לאט גם הם מתפתחים, יש להם אוניברסיטאות, יש להם אולימפיאדות, תחרות ספורט, יש להם כבר מודעות, פוסטרים על כל התרבות שלהם, שזה נקרא בבחינת שקר החן והבל היופי. ואז עם השנים, עברו עוד שנים, עם השנים עם ישראל התחיל להימשך אחרי התרבות היוונית, אם זה אחרי החוכמה היוונית, אם זה אחרי התרבות הגוף, הספורט, היופי, החן החיצוני, אז שקר החן והבל היופי, התחילו להתפתות, ואחוזים מאוד גדולים מעם ישראל התחילו ללכת אחרי היוונים, זה מה שאנחנו קוראים היום המתייוונים. מה זה היה המתייוונים? המתייוונים זה למעשה, זה היה אחוזים מאוד גדולים בעם ישראל שרק הלך והתרבה, ומאוד נמשכו לתרבות יוון. וזה צריך לדעת, זה כלל גדול. אנחנו נמשכים אחרי התרבות של הגויים, הגויים שולטים עלינו. זה כלל גדול.
אם אנחנו חיים את שלנו, את התורה, ומוסרים את הנפש על ה, ב, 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 באמונה, בתורה, בקדושה, אין שום גוי בעולם שיתקרב אלינו. הפוך, הם יעשו איתנו שלום, הם יבקשו מאיתנו ברכות, יכול להיות שהם יבקשו מי שנלמד אותם תורה, אין להם שום עניין להילחם איתנו. הגויים נלחמים איתנו רק כשאנחנו רוצים להידמות אליהם. ברגע שאנחנו חיים את שלנו, זה, הם לא מתקרבים אלינו. לכן כל השיחות שלום זה טעות. צריך בעזרת השם, אנחנו נודיע את זה, נגיש הצעת חוק בכנסת. במקום כל השיחות שלום צריך לעשות שעות התבודדות. שהראש הממשלה, ילכו ביחד עם הממשלה, ילכו לשדה, יעשו תקנה של שעה התבודדות, פתאום ייפלו משמיים חוזי שלום. במקום איזה, אובמה יגיד להם, תעשו, אובמה יתיר לנו לבנות בשטחים, שום בעיה, ייתנו לנו כספים. אז זהו, אז ראש הממשלה לא יודע שכל מה שחסר היום זה שעה התבודדות בכנסת. אני רואה, אולי נציע את זה בהצעת חוק, שיעשו שעה התבודדות, יבוא שלום לעולם. צריך, אנחנו צריכים לעשות שלום עם הקדוש ברוך הוא, לא עם הערבים. הם לא מבינים כלום, הם לא יודעים שום דבר. מה הם מבינים? אדרבה, זה מי שקצת מכיר, השבוע מישהו סיפר לי, הוא קצת בקיא בקוראן, אז הוא אמר לי שכל הקוראן בנוי על זה, שמה השליחות של המוסלמים בעולם? השליחות שלהם זה להעניש אותנו. ולמה להעניש אותנו? כי אנחנו לא עושים את רצון הכל. זה סיים זה מפורש. זה כל המלחמות של המוסלמים נגדנו, זה כי אנחנו לא עושים את רצון הקדוש ברוך הוא. פעם הזכרנו מה שראינו את הכתבים של השייח יסין, שהיה מנהיג החמאס. ומי שרואה את הדף הראשון והשני של הכתבים שלו, אז הוא חושב שאחד הרבנים, אחד הצדיקים בירושלים כתב את זה. כתוב שם, אומר שככה הוא כותב, השייח יסין. אומר, למה העם היהודי סובל זה מאוד בשנים, מרדיפות ושהורגים אותו? אומר ככה, בכיוון שהכל בחר בהם, הכל בחר בהם להיות שליחה ונציגיו בעולם הזה, לגלות את תורתו, והם כפרו בטובתו, ולא מגלים את תורתו, ודעות, רעיונה ואת המוסריות שלו בעולם, על כן בגלל זה הורגים את עם ישראל, את העם היהודי. זה נשמע כאילו זה אחד מהצדיקים בירושלים כתב את הדף הזה. זה השייח יסין כתב את זה. אז ברגע שעם ישראל התחיל להתקרב ולהידבק בתרבות היוונית, אז מיד כבר היוונים שינו את כל ההנהגה כלפינו, ומתחילים עכשיו רדיפות וגזרות על עם ישראל. אבל זה צריך לדעת, שהיוונים לא כמו אמן. אמן רצה לגזור, להשמיד, להרוג ולאבד כל יהודי. היוונים זה לא כך. הפוך, היוונים אומרים, מי שמקבל את התרבות שלנו, מי שמקבל את התרבות שלנו, את הדרך שלנו, את ההשקפה שלנו, אז הוא נהיה חשוב. זאת אומרת, הם נתנו לו כסף ומעמד, היו פה שרים, יהודים, שהם היו מצד המתייוונים, אז הם בעצם הם היו עושים אותם חשובים. היוונים לא רצו להרוג את עם ישראל. היוונים רצו שעם ישראל יחיה תחת התרבות שלהם, בהשקפה שלהם. צריך לדעת מה אכפת להם, מה אכפת לכם, יש לכם, אתם מאמינים בדברים מסוימים. אז תחיו בדרך שלכם, אתם צריכים מעם ישראל. אבל תכף נראה באמת מה הייתה הסיבה. ואז לאט לאט המצב נהיה יותר ויותר קשה. יותר, הם גוזרים עוד ועוד גזרות ויותר מתייוונים עד שהיהודים שהיו שומרי תורה ומצוות, הם כבר היו מועטים. זאת אומרת, בעצם הם לא אמרו לא לשמור תורה ומצוות. הם אמרו משהו אחר. לקבל את התרבות היוונית זה לא אותו דבר. תכף נראה את ההבדל. אבל כבר היהודים שהלכו בדרך האמת, התחילו להיות מעטים. מעטים בארץ, זה גם כבר היה פחד להרים את הראש. כי הבן אדם היה אומר את דעותיו. אז היה שיעור בליקוטי מורן, זה כבר למחרת, זה היה שבק בבית. שבק של היוונים, לוקחים אותו לאיזשהו מקום ומעלים עם אותו. אז היה פחד, התחילו לצאת להרים, למדבריות, לחיות מחוץ לעיר כדי לשמור תורה ומצוות. ואז הם תקנו כמה תקנות, היוונים תקנו כמה תקנות. אחד זה היה לכתוב על קרן השור, אין לנו חלק באלוקי ישראל. ולא לשמור חודש, לא לשמור ראש חודש, לא לקיים ברית מילה, לא לשמור שבת. ואז הגיעו לתקנה שבה זה כבר היה מאוד, תקנה מאוד מאוד חריפה. צריך לדעת, היוונים ידעו את תורת ישראל, והם היו חכמים מאוד, והם רצו בעצם להכניס הרבה תומה בעם ישראל. בהמשך קצת נדבר בעומק הדברים, מה זה היה המלחמה. הם רצו להכניס תומה בעם ישראל. הם ידעו שאחד הדברים שבעצם כל עם ישראל, כל הקדושה של עם ישראל, זה בעצם החתונה, דרך החתונה של עם ישראל. והם ידעו כמה קדושה יש בזה,
בדרך הזאת, ואז הם תקנו תקנה כדי לטמא את עם ישראל. ומה הייתה התקנה? התקנה הייתה שכל כלה שנכנסת לחופה, לפני זה, ביום החופה, או ביום שלפני זה, היא צריכה להיות קודם כל אצל שר יווני, להיות אצל היוונים. למעשה, אנחנו יודעים שמבחינת עם ישראל, זה דבר שאף אחד בוודאי לא יקבל את זה. אבל זו הייתה תקנה שלהם, שכל כלה שנכנסת לחופה, ביום שלפני זה, או באותו יום, היא צריכה להיות אצל שר יווני. וכל זה, מה הם כיוונו בזה? זה לא לשם התאווה, היה להם מספיק, זה לא היה חסר להם. הם רצו להכניס תומה בבנות ישראל, כדי שכל הבית היהודי יהיה בית שבנוי על היסודות של התומה. זו הייתה הכוונה שלהם. ואז קרה מקרה שהיה ביישוב שנקרא מודיעין, לא מודיעין, היום קוראו לזה מודיעין, אבל אז קראו לזה מודיעין, אימם. וזה באותו אזור של העיר מודיעין, איפה שהיום אזור מודיעין, היה שם יישוב קטן, שביישוב הזה הייתה משפחה שמאוד חשובה של כהנים, שהאב המשפחה היה מתתיהו, והיו לו חמישה בנים, והיה לו גם בת. הגיע הזמן של החתונה של הבת, של מתתיהו, ומתתיהו, הם הכינו את החתונה, ערכו את החתונה. עכשיו, מתתיהו היה מהקנאים, הכוונה שהוא היה, הם היו משפחה ששומרת מאוד חזק על דרך היהדות, ואז, באותו יום של החתונה, של הבת של מתתיהו, בצהריים, מתתיהו והבנים והחתן ישבו ביחד, הם מתכוננים לקראת הזה, לקראת החתונה. ואז הבת של מתתיהו באה לפניהם וקרא את הבגדים שלה. היא חשפה את עצמה, וכמובן לא בזה, לא בצורה חריפה, אבל היא חשפה את הזרוע שלה, את היד שלה. ומתתיהו ישר, אבא חרדי, רצה לבוא ולתת לה סתירה, להקפיד עליה, מה זה, מה את עושה? אז היא ראתה את ההקפדה שלו, אז היא אמרה לו, על זה אתה מקפיד? מה עם השר היווני? היא רצתה לעורר את מתתיהו. אז היא אמרה לו, מה עם השר היווני? אז הוא הבין למה היא עשתה את זה, אז הוא אמר לה, זה בסדר, בעניין השר היווני, זה בעיה שלנו. ואז מתתיהו, הוא לקח אותה, הוא בעצמו, וצריך לזכור, הוא היה כהן גדול, אז הוא היה אחד החשובים בעם ישראל. הוא לקח את הבת שלו בעצמו אל השר היווני. לפני החופה הוא לקח אותה. ואז אצל היוונים, זה היה סימן מאוד גדול לניצחונם ולזה שהם השתלטו על עם ישראל. אם מתתיהו שומע להם ומביא את הבת שלו, זה סימן של קנייה גדולה מאוד, הכנעה גדולה מאוד מצד עם ישראל. ומתתיהו הגיע אל השר היווני יחד עם הבת שלו, והיה שם, הם היו מעטים מאוד, היה בעצם רק הוא וחמשת בנה והחתן, ועוד כמה בחורים שם היו, ואז הוא הגיע לשר היווני, הוא הוציא סכין, והוריד לו את הראש במכה אחת לשר היווני. ובעצם במעשה הזה התחיל המרד. כל המלחמות של החשמונאים התחילו במעשה הזה. מיד הם התנפלו עליהם, הבנים של מתתיהו התנפלו על כל היוונים, הרגו את כולם, הבריחו אותם, וזה בעצם היה, פה התחיל כל המרד של החשמונאים כנגד היוונים. המלחמות מכאן ואילך נמשכו בערך 20 שנה, קצת יותר מ-20 שנה, וזה צריך לזכור, לדעת, קצת, אנחנו אומרים, יש תוספת בתפילה ובברכת המזון שאנחנו אומרים בחנוכה. מסרת גיבורים ביד חלשים, רבים ביד מעטים, רשעים ביד צדיקים. אנחנו צריכים להבין קצת, אנחנו אומרים את זה. כל שנה שאנחנו מתפללים 18, אז אנחנו אומרים את המילים האלה. אבל מה זה רבים ביד מעטים? מה זה חלשים? מסרת גיבורים ביד חלשים. אז יש ספר שנקרא מגילת החשמונאים, שכתבו אותה, יש אומרים בית שמאי ובית הלל, יש אומרים שהחשמונאים בעצמם כתבו את זה, אבל זה מגילה מאוד מוסמכת, והיא מתארת את המלחמות שהיו בין החשמונאים ליוונים. אז צריך לדעת מה זה קצת היו המלחמות. בהתחלה, היוונים היו מגיעים, הם היו צבא הכי גדול בעולם, הם שלטו אז על כל העולם היוונים. על כל העולם שלה, אז על כל אסיה וצפון אפריקה וחלקים מאירופה. הם הגיעו אלפים, שלחו אלפים, עשרות אלפים, ולמעשה תחילת המלחמה היה מתתיהו וחמשת בניו היחידים שהיו יוצאים למלחמה. פה יש הדבר שהיוצאים למלחמה בין 5 ל-10 אנשים כנגד צבא של 10,000 אנשים. אז איך עושים כזה דבר? אז מה היה סדר המלחמה? עכשיו המלחמות, כל פעם שהיוונים הפסידו, הם שלחו עוד ועוד אנשים, שהמלחמה האחרונה הייתה אנטיוכוס, שהיה המלך של יוון, אסף את הצבא שלו מכל העולם. הגיעו לפה לארץ ישראל
יש, אומרים, אין מספר מדויק, חצי מיליון ודאי הגיעו מצד היוונים. ויש אומרים שלמעלה ממיליון גם הם היו. היו פה יחידות של פילים, סוסים, מרכבות, חיל רגלים, אנשי חיצים, אנשי חרבות. עכשיו, כמה היו מצד עם ישראל? אז התחילו להצטרף עוד קצת למתתיהו ובניו. אז הגיעו, אז לכל היותר, לכל היותר כנגד כל המאות אלפים, אם לא מיליון, היו לכל היותר 500 איש מצד עם ישראל. זה נקרא רבים ביד מעטים. עכשיו, איך הם היו יוצאים למלחמה? אחר, במלחמות, מיד אחרי המלחמות הראשונות, מתתיהו כבר היה מבוגר. אז הוא מסר את ההנהגה של המלחמה ביד בנו, יהודה המכבי. מכבי זה ראשי תיבות, מי כמוך באלים השם. היה לו מגן על יהודה שהיה כתוב שם, מכבי, מי כמוך באלים השם. אז הם היו יוצאים למלחמה, על פי דרך הטבע, איך אפשר לנצח כזאת מלחמה. אז היה מקום שזה באזור שמואל הנביא, קבר שמואל הנביא, זה נקרא המצפה. הם היו הולכים שם לפני כל קרב, אז הם היו הולכים למצפה, ושלושה ימים, איך חיילים יוצאים לקרב? שלושה ימים עושים תעניות והתבודדות. זה היה שלושה ימים של תעניות והתבודדות, ואז הם היו, יש את התפילה של יהודה, לפני שהוא יוצא לקרב. והתפילה של יהודה זה, שהוא אומר לקדוש ברוך הוא, אנחנו לא יכולים להילחם, אנחנו לא יודעים להילחם, אנחנו בכלל לא אנשי מלחמה, אנחנו פשוט יוצאים. אתה תעשה את שלך, ביטול לגמרי. והם היו הולכים למלחמות מתוך תעניות. זה באף רמטכ"ל בעולם לא ישלח את החיילים שלו אחרי צומות ותעניות למלחמות. אבל זה, יש ראיה שהם כבר היו חסידי ברסלב, ככה אומרים שיהודה התקרב לרבנו, אפילו יש דעה שהם היו באומן בראש השנה, זה לא ברור, אבל יכול להיות שהם היו באומן בראש השנה, יהודה והאחים שלו, והם היו יוצאים מתוך התבודדויות וסיגופים, היו יוצאים למלחמה. עכשיו, איך הייתה המלחמה? כתוב את זה במגילת החשמונאים. פשוט, הם היו לוקחים חרב ביד, ורצים לתוך המחנה היווני, ומכים מימים לשמאל. כתוב שבכל מלחמה, כל אחד מהם לפחות היה הורג אלף איש. זה היה מלחמה מאוד לא טבעית. זה מה שאנחנו אומרים פה, מסרת הגיבורים ביד חלשים, רבים ביד מעטים. זה היה מלחמות מאוד מאוד לא בטבע. בפרט המלחמה האחרונה, שיש שם ספק, יש ספק בחזל אם יהודה נהרג. יהודה ואלעזר, היה אחיו, כנראה שהם שניהם נהרגו במלחמה האחרונה. אבל מלבד זה, היה בין חצי מיליון למיליון לוחמים מצד יוונים כנגד כמה מאות. לוחמים יהודים, הם השמידו כמעט את כולם. הלוחמים היהודים, היה להם שלושה או ארבעה הרוגים, והם הרגו כמעט את כל הצבא היווני. מאז, מהמלחמה הזאת, למעשה אין שום כוח ליוון. יוון, בתור מעצמה, בתור מדינה חזקה, נמחקה מן העולם. זה היה במלחמה הזאת. גזרה מאז, הם רואים, זה עם קטן, יודעים קצת לנגן קצת כמה שירים יוונים, וזה כל המציאות שלהם. כמה עים קטנים, נסיעה לספינה שם וזהו, זה מה שנשאר ביוון. לאחר מכן, שבאו לבית המקדש, במשך 10 חודשים לא היה עבודה בבית המקדש. היוונים ביטלו 10 חודשים את עבודת בית המקדש, ואז החשמונאים הגיעו לבית המקדש אחרי המלחמה האחרונה, ואז אנחנו אומרים שבאו בניך לדביר ביתך, ופינו את היכליך ותיארו את מקדשך והדליקו נרות בחצרות קודשך. ואז בית המקדש היה מאוד ארוס, מאוד מאוד החריבו אותו, והיוונים רצו, אמרנו, הם ידעו תורה, ורצו לטמא כמה שיותר להכניס טומאה בעם ישראל, ואז מה הם עשו? הם לקחו את כל השמנים, כי עיקר המלחמה שלהם זה היה נגד השמן, נגד המנורה, שאתה יודע, אנחנו נראה מה הייתה בעצם המלחמה של היוונים. ואז הם טימו את כל השמנים. פירוש הדבר, הם ידעו שאם גוי נוגע בשמן, זה שמן של המנורה, זה לא שמן לאכילה, זה לא עניין של אכילה. זה שמן של המנורה. הם ידעו שאם גוי נוגע בשמן של המנורה, אז הוא מטמא, אז השמן טמא. ואז שהגיעו, הם רצו, החשמונאים מאוד מאוד רצו להדליק את המנורה בשמן טהור.
ובאמת, על פי ההלכה, מותר להדליק את המנורה בשמן טמא. זאת אומרת, אם כל השמנים טמאים, או אם כל עם ישראל טמא, אז על פי ההלכה מותר להדליק את המנורה בשמן טמא. אבל היה להם רצון מאוד מאוד חזק, דווקא בגלל הניצחון, ובגלל שזה היה הרצון של היוונים, לטמא את השמן, היה לחשמונאים רצון פנימי מאוד חזק להדליק את המנורה דווקא בשמן טהור. ואז מצאו פח שמן, זה הפח שמן קטן ששרים בגנים, מצאו את הפח שמן הקטן. אז מה זה היה הפח שמן הזה? למעשה, ממתי היה הפח שמן? הפח שמן הזה, כתוב במגילת החשמונאים, היה מתקופת שמואל הנביא ודוד המלך. זה דוד המלך חי 750 שנה לפני החשמונאים. והוא שדבר שהפח שמן הזה שמצאו, הוא מחכה לחשמונאים 750 שנה. זה מי שכתוב, מצאו פח בחותמת של כהן גדול, הכהן הגדול היה בניהו בן יהוידע, זה הכהן הגדול שהיה בתקופת דוד המלך ושמואל הנביא, והוא חתם, הוא עשה את הפח שמן, חתם אותו בחותמת שלו, ועוד לפני ששלמה המלך בנה את בית המקדש, הוא כבר הרביא את זה שם. הוא הרביא את זה שם, יש מקום בבית המקדש שנקרא השיטים. זה שני צינורות, שני נקבים שיורדים עד לתהום. בניהו בן יהוידע הרביא את הפח שמן הזה בשיטים. כשבאו, החשמונאים באו והתחילו לתאר את כל בית המקדש, לבנות אותו מחדש, הם מצאו את הפח שמן הזה והם הדליקו ממנו. עכשיו הפח שמן, למעשה הפח שמן הזה היה, איזה כל פח שמן היה מתאים, הכמות שלו היה להדליק לילה אחד במנורה. ואז הם הדליקו בלילה הראשון את המנורה, וזה דלק, כמו שאנחנו יודעים, 8 ימים. 8 ימים זה דלק הפח שמן. אז וזה היה הנס השני. הנס הראשון היה הניצחונות, והנס השני היה בפח השמן. הגמרא אומרת שבאותו שנה שהיה את כל הניסים של הניצחונות ושל פח השמן, לא קבעו שיהיה חג חנוכה. לשנה אחרת, כתוב בגמרא, שנה אחרי זה, שנה אחרי הניצחונות, אז קבעו שיהיה חג חנוכה. עכשיו שואלים, כל המפרשים שואלים, אם החליטו חכמים איזושהי סיבה לקבוע את חג חנוכה, למה קבעו שנה אחרי זה? למה לא קבעו באותה שנה? הנה, עכשיו ראיתם ניצחונות, ניסים, פח השמן דולק 8 ימים. תקבעו עכשיו שיהיה חג חנוכה. אז אומר רבנו אריה הקדוש, אומר פה פירוש מאוד עמוק. הוא אומר, כמו שאמרנו בהתחלה, על ניצחונות ועל ניסים לא מתקנים חגים. אלא על מה זה, על מה מתקנים חגים? חגים מתקנים שהקדוש ברוך הוא ממשיך אור רוחני מיוחד לעולם. שבת, למה יש לנו שבת? שבת יורד אור מיוחד לעולם. זה קדושת שבת. כל חג וחג יש לו את הקדושה שלו, שהקדוש ברוך הוא מאיר את העולם באור רוחני מיוחד. והאור הרוחני הזה, זה עושה את השבת, זה עושה את החג, זה עושה ראש חודש, סוכות, שבועות ופסח, זה הכל אור רוחני. חכמי ישראל והחשמונאים, באותה שנה של הניצחונות, הם ראו שיש אור גדול. ראו, העולם העיר באור גדול, זה האור של פח השמן. תכף נראה מה זה האור הזה. זה העיר אור גדול. אבל הם חשבו שזה רק עכשיו, רק השנה הזאת, לרגל הניצחונות והמסירות נפש, אז יש את האור הרוחני הזה. והם לא חשבו שזה כל שנה יהיה. מה קרה? עברה שנה, הגיע כ"ה בכסלו, זה היום הראשון של חנוכה, כ"ה בכסלו, הגיע התאריך הזה, פתאום הם ראו שכל האור הרוחני שהיה בשנה לפני זה, חוזר ומאיר בעולם. ולכן עברה שנה, ואז הם הבינו שהקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה עכשיו כל שנה 8 ימים של חג חנוכה. ובאמת האור הרוחני של חג חנוכה זה הארה רוחנית מאוד מאוד גבוהה, שזה כלול, זה נקרא בתוך הנרות של חנוכה דולק בעצם האור הגנוז, האור של משיח בן יוסף, האור של משיח בן דוד, כל אור הגאולה הוא דולק באור של חנוכה, ועם ישראל זכה במתנה בכל המלחמות וכל מה שהיה. אז אנחנו זכינו במתנה, למעשה המתנה הייתה שקיבלנו חג. עכשיו החג הזה זה עם קדושה מאוד גדולה, וקצת נדבר מה זה קדושת חג חנוכה. מה פעלו החשמונאים בעצם בכל המהלך? הדבר הראשון זה למה זכינו בזה, או למה החשמונאים זיכו אותנו, מה שאנחנו רואים שהיו הרבה מלחמות, הרבה ניסים לעם ישראל, מה הסיבה שהחשמונאים זכו לתקן תקנה כזאת גדולה, להמשיך כזה אור. הדבר, החשמונאים, היה להם שתי בחינות.
במלחמה היה להם שתי בחינות. דבר אחד זה מסירות נפש. הם יצאו למלחמות על דעת למות. זאת אומרת, הם היו מוכנים למסור את הנפש, אפילו כן ננצח, לא ננצח, זה לא העניין שלנו. המלחמה הייתה בעצם להביע מחאה. אנחנו לא שותקים על התרבות היוונית שמשתלטת בעם ישראל. אז הם הלכו במסירות נפש מאוד גדולה, זו הייתה נקודה אחת שהיה אצל היוונים, אבל מסירות נפש זה לא מספיק. היה להם גם את הנקודה השנייה, שזה נקרא הנקודה של ההתבטלות, וזה השלמות. השלמות היא שמצד אחד האדם עושה את כל המסירות נפש לעשות את רצון השם, אבל בד בבד הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אני עושה מסירות נפש ואני יודע שכל המסירות נפש וכל ההצלחה זה רק אתה. זה תמיד שתי המידות האלה ביחד. מצד אחד אנחנו צריכים לעשות כל מה שביכולתנו, כל מה שאנחנו יכולים לעשות, רצון השם. כשאנחנו עושים את רצון השם במסירות נפש, אנחנו צריכים למסור לו גילוי דעת ומודעה. ובאמת כל מה שאני עושה זה רק בכוחך. זה שתי בחינות, שתי מידות. לכאורה הן סותרות. לכאורה הן סותרות. אם אתה עושה מסירות נפש, אז אתה עושה את המסירות נפש. אבל באמת האמת, זה בעצם הדעת שתתגלה לעתיד לבוא. שאנחנו מצידנו צריכים לעשות מסירות נפש, ולדעת שכל המסירות נפש שלנו זה רק הקדוש ברוך הוא עזר לנו. לולא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. הכל זה סייעתא דשמיא. השלמות של החשמונאים היה שהיה להם את שתי הנקודות האלה. מצד אחד הם יצאו למלחמות, הם יצאו על דעת זה שאנחנו נמות נמות, לא אכפת לנו. אבל כשכל הניצחונות שלהם היה עם התבטלות מאוד גדולה לקדוש ברוך הוא. ברור שדבר, כל תנועה הם ידעו שזה רק הקדוש ברוך הוא עוזר להם. השלמות הזאת שהיה אצל החשמונאים, הם מצד אחד מסירות נפש, מצד שני להתבטל, לבטל את הכל לקדוש ברוך הוא, זה היה הזכות והמעלה של התיקון הרוחני שהם עשו, שהמשיכו את האור של חנוכה, שמעשה האור של חנוכה, זה האור, זה הכוח שבקדושה, שעומד כנגד כל החוכמה היוונית. כל התרבות המערב, כל ההשקפה היום, בכל מדינות, אירופה, ארצות הברית, הכל זה בעצם בנוי על וצומח מתוך התרבות היוונית. עכשיו, מה זה הנקודה של התרבות היוונית? מה זה הנקודה של החוכמה היוונית שחנוכה, האור של חנוכה עומד כנגדה? היוונים אהבו חוכמה. היה להם הרבה לימודים, לא היה אכפת להם גם ללמוד, הם גם למדו תורה. הם לא אכפת להם ללמוד גם תורה. הבעיה שלהם זה לא הייתה התורה. הבעיה שלהם הייתה נקודה אחרת. הגמרא אומרת על חנוכה ועל שבת גם, נר מצווה ותורה אור. כתוצאה מנר מצווה, אדם זוכה לתורה אור. השאלה מה זה תורה אור? יש תורה ויש אור. זה שתי דברים. כשאנחנו אומרים נר מצווה ותורה אור, למעשה אנחנו אומרים שתי דברים. גם התורה וגם אור. מה החילוק בין התורה לבין אור? כשאנחנו אומרים תורה אור, מה החילוק? תורה זה נקרא חוכמת התורה. זה נקרא שאדם לומד גמרא, לומד הלכה, לומד פרשת שבוע. כל דבר שאדם לומד בתחום התורה, זה נקרא חוכמת התורה, זה נקרא תורה. אור התורה זה נקרא האור של האמונה בהשגחה פרטית, שאדם מרגיש קשר עם הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא נמצא איתו, משגיח עליו בהשגחה פרטית, זה נקרא אור. זאת אומרת, זה שתי בחינות. יש את הבחינה של החוכמה בתורה, אבל זה כמובן רק לי ודרך להגיע אל האור של התורה, כי העיקר זה אור התורה. אור התורה זה נקרא ההתחברות, הקשר שהאדם היהודי יוצר עם הקדוש ברוך הוא. כי כל התורה בעצם באה ללמד אותנו, לתת לנו כלים ודרך להרגיש שהקדוש ברוך הוא נמצא איתנו כל הזמן. וזה לאט לאט צריך להיבנות בזה. צדיקים גדולים, אז כל הזמן הם מרגישים קשר עם הקדוש ברוך הוא. כל הזמן מדברים איתו, מרגישים שהוא נמצא איתם. זה למעשה נקרא האור של התורה. המלחמה של היוונים זה לא היה נגד התורה, לא נגד חוכמת התורה, נגד האור של התורה. הם לא יכלו לקבל השקפה כזאת, דרך חיים כזאת, שהקדוש ברוך הוא משגיח עלינו בהשגחה פרטית בכל רגע ורגע, בכל צעד ושעל. כל המלחמה שלהם זה לא היה נגד התורה, נגד האור של התורה. ולמה? כי ברגע, מתי אדם קשה לו ומתנגד, מתי אדם מתנגד לאור של התורה? ברגע שאדם רוצה ללכת אחרי תאוות גופו, אחרי המידות שלו, הוא רוצה כבוד, גאווה, רוצה את התאוות שלו, אז האדם קשה לו לקבל שיש פה השגחה פרטית. הקדוש ברוך הוא אומר לו, רגע, האדם אומר, הוא בא לדוגמה, עכשיו הוא נכנס לאיזשהו מקום, הוא צריך לעשות שם משהו, אז הוא רוצה שכולם ידעו מגדולתו, אבל הקדוש ברוך הוא רוצה שתהיה בענווה, אז כל מידה טובה זה מלחמה בתוך האדם. אדם רוצה ללכת אחרי תאוות ליבו, בלי חשבונות, בלי גבולות.
אני, הרי כל המלחמה בין היצר הרע לטוב, בין האדם לקדושה, זה שהאדם רוצה ללכת עם התאוות כפי מה שאני מחליט. אל תגידו לי כמה לאכול וכמה להתגאות וכמה לרצות ממון וכן הלאה. זה כל הנקודה של איך זוכים לאור של התורה, להרגיש שהקדוש ברוך הוא נמצא איתנו, שהאדם נכנס למלחמה בתוך זה. פירוש הדבר, התורה לא אוסרת עלינו שום דבר מהעולם הזה. התורה מגבילה אותנו. התורה אומרת לנו, אתה אוכל, אז היא אומרת איך לאכול. אתה, וכן הלאה, בכל דבר ודבר בגשמיות. אם אדם עובד ובשביל ממון, אז התורה מלמדת אותנו, יש לנו הלכות, יש לנו כללים איך עובדים בשביל ממון. ואם אדם מתחתן, אז יש הלכות, איך מקיימים את המצווה ואת הקשר. כל דבר ודבר, בעצם התורה לא אוסרת עלינו. התורה מלמדת אותנו איך לקיים את זה בצורה הנכונה. כל המלחמה של הקליפה זה נגד המסגרת הזאת, נגד הגבולות. אתה עושה לי גבולות, אני לא רוצה גבולות. היצר רע, בתוכנו, צועק, אני לא רוצה גבולות. אני יושב לאכול, אני רוצה לאכול איך שמילי מתחשק. לא איך שאתה רוצה. אדם, אני רוצה ממון, אל תעשה לי גבולות. אל תגיד לי, אתה צריך לתת מעשר, תהיה ישר, אל תגנוב, אל תרמה וכן הלאה. אני רוצה את הכסף איך שאני רוצה. זה פריצת גבולות. וכל התורה זה בעצם, כל הדרך של התורה זה בעצם העניין של הגבולות. אנחנו חיים עם כל ענייני העולם הזה, עם כל ענייני הגשמיות, אבל על פי התורה. אז זה המלחמה. פה היה נקודת המלחמה. היוונים שכל כך הריצו את הגוף, כל כך הריצו את החוכמה, את הכבוד, זה כל חכם יווני, זה היה חצי אל. ביטלו להם את האלילים של הפסילים, אז יש להם אלילים חדשים, זה החכמים שלהם. כל אחד מרגיש שחצי אלוקים. אם הוא חכם גדול, אז הוא כבר אלוקים שלם, החכמים היוונים. כי למה? כי כל התרבות שלהם, כל החוכמה שלהם, זה הכל, קודם כל תאוות הגוף. אחר כך גאווה וכבוד. בעם ישראל, כל התורה, מה שהם ראו אצל עם ישראל, אצל חכמי ישראל, הם ראו בעצם סתירה. הם ראו שהתורה בעצם מבזה וחולקת על כל הדרך שלהם. כל המלחמה של יוון עם ישראל זה היה לנקודה הזאת. אם היו לומדים תורה לשם חוכמה, ורק כך הולכים ועושים את התאוות שלהם, היוונים היו אומרים להם, בסדר, בוא, אני מוכן ללמוד אותך גם גמרא. אני מוכן ללמוד אותך גמרא, מוכן ללמוד אותך את כל החוכמה שלך. אם אחר כך אני יכול ללכת לעשות מה שאני רוצה, ואין לי שום חיוב, אז בסדר, אז אם כך אני מסכים. זה היה המלחמה בעצם, הפנימיות של המלחמה בין יוון לישראל, זה היה על הנקודה הזאת, מכיוון שזה שורש של כל המלחמה בין הקדושה והתומה, זה עניין הגבולות, העניין של להתאפק, תשתמש בעולם הזה, התורה אומרת לנו עד רבה, תחיה את העולם הזה, אין לנו שום דבר אסור בעולם הזה, מצד תחומי עשייה. הכל מותר לנו, רק מה? בגבולות ובגדרים שהתורה מלמדת אותנו, נותנת לנו. ופה זה מוקד המלחמה, זה מוקד המלחמה בין היצר הרע והיצר הטוב, ופה הייתה המלחמה. החשמונאים עשו מסירות נפש מאוד גדולה על הנקודה הזאת, ואז הצליחו להמשיך תיקון מאוד גדול לעולם. תיקון מאוד גדול זה נקרא, מבחינת האור הגנוז, שהזכות הייתה שהם מסרו את הנפש והיו מוכנים למות במלחמה הזאת, ובד בבד גם הם ידעו להתבטל לקדוש ברוך הוא ולדעת, כל הניצחונות זה של הקדוש ברוך הוא, זה לא שלי, ואז היה את הזכות הזאת שממש בראו, החשמונאים בראו לנו חג, חג חנוכה, ובחג חנוכה זה נברא ממש הערה רוחנית חדשה שלא הייתה מעולם, והיא כל כך גבוהה, שלכן היא גם תמשיך בימות משיח צדקנו, ומה זה הבחינה של ההערה הזאת? אז נראה את זה קצת מההלכות של החג. כתוב שמדליקים לכתחילה, אם אפשר, וכדאי מאוד לקיים את זה איפה שאפשר, בפרט באזורים היום, בכל עיר, להדליק נר חנוכה בחוץ. כמובן, אם זה בפתח הבית, פתח החצר, או בחלון שמשקיף החוצה, אם אדם עובד בשעות האלה שידליק בעבודה שידליק נר חנוכה, והגמרא אומרת, נר חנוכה מדליקים בגובה מתחת 10 טפחים. 10 טפחים זה בערך 80 סנטימטר, להדליק נר חנוכה מתחת 10 טפחים, נמוך, לא גבוה. אז שואלים כולם, אם אתה רוצה לראות, אתה רוצה להעיר, למה להדליק את הנר חנוכה כל כך נמוך? אז יש בזה כמה סיבות. הסיבה בפנימיות זה ש10 טפחים זה תמיד מרמז על איזשהו עניין רוחני גבוה מאוד. הגמרא אומרת,
לעולם לא ירדה שכינה מתחת לעשרה, מתחת לעשרה טפחים. השכינה לא יורדת מתחת לעשרה טפחים, נר חנוכה יורד מתחת לעשרה טפחים. זה ככה מובא בספרים. אז השאלה, מה זה נקרא השכינה לא ירדה, נר חנוכה יורד, מה הכוונה? עשרה טפחים זה מרמז, זה נקרא שזה מרמז על מקומות של הטומאה, על מקומות של איפה שיש תאוות, מידות רעות, עבודה זרה, כפירה וכן הלאה, זה מרמז מתחת לעשרה טפחים. השכינה, הקדוש ברוך הוא אומר, כבודי לאחר לא אתן. הקדוש ברוך הוא לא מגלה אור של קדושה במקומות של עבירות. במקום שהולכים נגד רצונו, אז לכאורה הקדושה מסתלקת משם. אפשר לפעמים להרגיש את זה. אדם מגיע למקום של הרבה הרבה מאוד תאוות ועבירות וכן הלאה, אז מי שקצת מרגיש קשר עם הקדוש ברוך הוא, מרגיש שבמקומות האלה פתאום הקדוש ברוך הוא נעלם. נעלם לו. אז לפעמים עוברים ממקום למקום, יורדים למקומות, בפרט בחוץ לארץ, וכל מיני מקומות של, של תאוות וכן הלאה. אז סיפרו לי שיש איזה שוק בתאילנד, אם מי שרוצה לדעת מה זה מתחת לעשרה טפחים, אמרו לי שצריך ללכת לשוק הזה, אפשר להבין מה זה מתחת לעשרה טפחים. כל העבירות והתאוות של העולם יש בשוק הזה, ככה מישהו הסביר לי. אז במקום הזה, זה נקרא מתחת לעשרה טפחים. במקום, שהקדושה לא מתגלית שם. אז השכינה, זה הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא מגלה את האור של הקדושה במקומות כאלה. זה מה שהחזל אומרים, מעולם לא ירדה שכינה מתחת לעשרה. המעלה שעבדו, עשו החשמונאים זה שנר חנוכה, אור הקדושה שמתגלה בחנוכה, הוא מאיר מתחת לעשרה טפחים. זה הכוח שלו, שיורד גם למקומות הכי רחוקים. וזה נקרא אור הצדיק האמת. זה האור הגנוז, אור של שני משיחין. שמאיר במקומות הרחוקים ביותר, ולמעשה מהנרות של חנוכה, השלבת של הנר חנוכה זה בערך חצי סנטימטר. כמה האור של השלבת זה כמה סנטימטר. אומר רבנו אריה הקדוש שכל העולמות וכל הייחודים העליונים מאירים בתוך האור הזה. לכן אין לנו רשות להשתמש בהם אלא לראותם בלבד. הנרות הללו קודש, אין לנו רשות להשתמש בהם אלא לראותם בלבד. יש עניין להסתכל בנרות. צריך לדעת, בנר הגשמי, באש הגשמית, מאירים כל העולמות בתוך האש הזאת. הרבנו אריה הקדוש מסביר שכל הייחודים של עולם האצילות מאירים בתוך זה. במקובלים מכוונים, יש להם כוונות לכוון פה. זה כל השמות הקדושים מאירים בתור הנר של חנוכה. זה נקרא ייחוד שם הוויה אקיה, שההוויה האלוקים וההוויה הדנות. זה נקרא, זה כל הייחודים, זה כלליות הייחודים. הכל צריך לכוון, זה הכל בתוך הנר של חנוכה. האור של חנוכה יורד ומאיר לרחוקים ביותר. כל הנשמות שלא יכולים לקבל איזה עירור תשובה, מכוח הדלקת נר חנוכה, זה מקבלים עירור תשובה. מי שיכול להדליק, אני לא יודע, לא שצריך ללכת, אבל אם במקרה מישהו נמצא במועדון, אז שדליק שם נר חנוכה. בכל המקומות, להדליק נר חנוכה, זה אדם רק יראה נר חנוכה, בתמימות, הוא לא ידע שעובדים עליו. אנחנו מחזירים אותו עכשיו בתשובה. הוא לא רוצה לשמוע שום דבר בקדושה, לא רוצה ללכת לסמינר, לא רוצה לשמוע על שבת, שום דבר. אז לבוא אליו בתחבולות. מה התחבולות? תדליק לו נר חנוכה, ועוד חודש הוא יחזור בתשובה. הוא לא יודע למה, בגלל הנר חנוכה הוא יחזור בתשובה. זה אור של תשובה מאור, מאוד שמאיר בתוך הנשמות. והקדוש ברוך הוא, הצדיק האמת, מסתתר בתוך נר חנוכה, להאיר למקומות הכי רחוקים. אז זה בחינה אחת, זה לכן מדליקים נר חנוכה מתחת לעשרה טפחים. עוד אומרת הגמרא, עד מתי מדליקים? משקיעת החמה, עד שתכלה רגל מן השוק. אז הכוונה, תכלה רגל מן השוק, זה הכוונה, זה שאנשים בתקופת הגמרא, חצי שעה, 40 דקות אחרי השקיעה, כבר לא היה אנשים ברחובות, כי לא היה אור, היה חושך, אז היו סוגרים את הכל. זה לא כמו שהיום יש תאורת רחוב. אז לכן, כל המסחר, כל העסקים היו בשקיעת החמה, הכל היו נסגרים, 40 דקות אחרי שקיעת החמה כבר לא היה אנשים. זה הפירוש הפשוט. עד שתכלה רגל מן השוק, צריך להדליק 40 דקות משקיעת החמה, 40 דקות צריך להדליק את הנר חנוכה. זה על פי הפירוש הפשוט. על פי הפנימיות, מה זה תכלה רגל מן השוק? אומר רבנו אריה הקדוש, זה מובא הרבה בספרים, השוק זה נקרא המקומות החיצוניים, הרגל זה נקרא הרגלין. הרגלין זה העקבתא דמשיחא, העקביים. סוד העקביים, זה כל הנשמות שנפלו למטה למטה לשווקים, לשווקים זה תאוות העולם הזה, מדליקים נר חנוכה עד שנעלה את כל הנשמות מבין השווקים, מהמקומות החיצוניים, מהמקומות של הקליפה, עד שמעלים את כל נשמות ישראל, זה נקרא סוד הרגלין, סוד תיקון העקבתא דמשיחא, זה נקרא לעלות עד שתכלה רגל מן השוק.
בגמרא כתוב למעשה ליתר דיוק עד שתכלה רגלה רגל לתרמודאי, עד שהרגל של התרמודאי תכלה מן השוק. אז כתוב מי זה, מה זה התרמודאי? תרמודאי, שוב, על פי פשוטו, היו עם שהיו נשארים אחרונים בשוק. עד שהתרמודאים חוזרים הביתה, עד אז צריך להדליק נר חנוכה. תרמודאי בגימטריה זה אסתר, אסתר המלכה, הנשמות שנפלו לאסתר פנים, עד שתכלה רגלם, כלומר הנשמות שנפלו להסתרת פנים, עד שכולם יחזרו לקדושה, צריך להדליק נר חנוכה. זה עד שתכלה רגל מן השוק. דבר נוסף, זה, וכל זה למה? כי על ידי הנר חנוכה, שזה בעצם אור הצדיק, מעלים את כל הנשמות. עוד אומר רבנו הארי הקדוש, שאנחנו מברכים את הברכה, אז אנחנו אומרים, אשר קדשנו במצוותיו, ציוונו להדליק נר חנוכה. להדליק נר חנוכה, ראשי תיבות, נון חת למד. קצת בשדר שונה, אבל להדליק למד, נר נון, חנוכה חת, ראשי תיבות נחל. אז המקובלים מכוונים בזה. שם קדוש שנקרא נחל, אנחנו לא מבינים בשמות קדושים, אז לכן אנחנו הולכים ישר לשורש של כל הכוונות, מכוונים לנחל נובע מקור חוכמה. אז צריך לכוון, שמדליקים נר חנוכה, לכוון הריני וקשר את עצמי, כל הצדיקים, ובפרט עם רבנו, הנחל נובע מקור חוכמה, לקשר את עצמנו עם רבנו, כי על פי האמת, אז האור של הצדיק מאיר. למה האור של הצדיק? הנחל נובע מקור, חוכמה מאיר, כי זה האור של משיח צדקנו, שמאיר מתחת לעשרה טפחים. כל הצדיקים וכל התורות לא יכלו לרדת למקומות כל כך נמוכים, שהנר של חנוכה, שנשמת הצדיק, התורה של הצדיק מאירה במקומות האלה. אז בנר חנוכה זה צריך לדעת, יש סיפור בספר חיים מוהר"ן, זה נקרא אורח בא הביתה, אורח בא לבקר, רבנו מספר שפעם היה בעל הבית, פתאום הגיע אליו אורח שבא לבקר אותו, והסיפור מופלא מאוד, אולי נלמד אותו בעזרת השם, אולי בחנוכה נלמד את הסיפור הזה, מה האורח עשה לו, הטיס אותו לעולמות את הבעל הבית. האורח, אז רבנו סיפר את הסיפור הזה, זה היה בימי חנוכה. על מה זה, מי זה האורח? האורח זה אור, אורח זה אותיות אור של חטא ימים, שדולק נר חנוכה. אז האורח זה הנר חנוכה בעצמו, וזה נשמע, רבנו בעצמו בא לבקר. בכל בית שמדליקים נר חנוכה, האורח בא לבקר. האורח זה רבנו בעצמו שבא בזכות הנרות לבקר אותנו, ואחרי זה הוא חוטף אותנו ומטיס, מעלה אותנו לעולמות רוחניים גבוהים. ככה זה היה בסיפור. אז האורח בא לבקר בחנוכה, זה נשמע את רבנו בא לבקר אותנו, אז צריך לעשות קבלת פנים בכל בית שמדליקים נר חנוכה, לדעת שרבנו בא לבקר אותנו. וכל החצי שעה, החצי שעה הראשונה שהנרות דולקים, אז כל אחד צריך להרגיש שרבנו איתו. אז לרקוד, אולי להגיד שירים, לעשות, אבל אתה בבית עם רבנו. בזכות נרות חנוכה, אז רבנו בא לבקר אותך. ראש השנה נסענו לבקר אותו, הוא מחזיר לנו בחנוכה ביקור. אז זה עוד נקודה. עוד דבר אחד, כתוב שחנוכה, זה אומר רבנו הארי הקדוש, חנוכה זה גימטריה של חנוכה, זה 89, זה גם נחל, זה 89, נחל זה 88, חנוכה זה 89, זה גימטריה של המילים דם אדם, דם אדם. מה זה דם אדם? דם זה 44, אדם 45, ביחד הגימטריה 45 ועוד 44, זה תיקון לשיעורי חשבון שלא הקשבנו, זה 89, זה חנוכה. אז בחנוכה נעשה תיקון שנקרא דם אדם. למעשה, הרי הקדוש אומר שהמילים דם אדם זה שמות קודש, זה כתוב בתורה ו' בליקוטי מוהר"ן, התורה של ישמע בזיונו ידום וישתוק. אז דם זה שם קדוש שנקרא שם אחורי שם אקיה, אנחנו רק אומרים את המושגים, אחורי שם אקיה, וזה דם, ואדם זה שם הוויה במילוי אלפין. אז יש ייחוד מאוד גבוה, גם המקובלים מכוונים על הייחוד הזה, שנקרא שם, אחורי שם אקיה, עם הוויה במילוי אלפין. ביחד זה יוצא גימטריה חנוכה. אז בימי חנוכה מכוונים את הייחוד הזה. אנחנו קוראים לייחוד הזה דם אדם. מה הייחוד הזה פועל? אז למעשה כל תורה ועד רבנו הסביר לנו את הייחוד הזה. זה כדי להבין את זה, אנחנו יכולים להבין את זה, רק צריך ללמוד תורה ועד בשביל להבין את הדבר הזה, מה זה הייחוד, שם אקיה, אחורי שם אקיה עם שם הוויה במילוי אלפין. אז רק הפעולה שנעשית מכל זה, רבנו שם מסביר בתורה ועד, שעל ידי שאדם מבזים אותו והוא שותק לביזיונות, לקבל את כל הצער שעובר עליו, וקבל את זה באמונה, נעשה הייחוד הזה והתיקון הזה. ורבנו אומר, נעשה אדם, מקבל השגות, מקבל דעת על ידי זה,
מחליפים לאדם את כל הדמים, כל הדמים האחורים, כל התאוות, כל הרצונות הלא טובים. האיחוד הזה זה נקרא עירוי דם. מה הכוונה עירוי דם? מחברים אותו לצינורות, מוצאים לו את כל הדמים האחורים, את כל השיגונות שיש בתוכנו, כל האש שיש בתוכנו, מוצאים החוצה, עושים עירוי דם, מכניסים לנו דם נקי, דם טהור. בבחינת לב טהור ברא לי אלוקים. כל זה נעשה על ידי ישמע בזיונו ידום וישתוק. זה מה שרבנו מסביר בתורה ו', נעשה ייחוד שם אקיה עם שם הוויה, והאדם זוכה לזיכוך ולתיקון מאוד גדול. אומר רבנו הארי הקדוש, בחנוכה לכוון את הייחוד הזה. מה הכוונה, מה הקשר? הרי רבנו הסביר שכל התיקון הזה זה על ידי ביזיונות. כשאדם מקבל ביזיונות ושותק, אז נעשה אצלו כל התיקון הזה. אומר, מגלה לנו הארי הקדוש סוד מאוד גדול, בהדלקת נרות חנוכה, נעשה כל התיקון הזה על ידי נרות חנוכה. פירוש הדבר שכל פעם שמדליקים נר חנוכה, צריך לכוון, ישמע ביזיונו ידום וישתוק. בזכות, בכוח המצווה והאור של נרות חנוכה, מחליפים לנו את הדמים. עושים לנו עירוי דם, לוקחים איתנו את כל הדמים האחורים, נותנים לנו דמים טהורים, מתחילים לתאר אותנו, לקדש אותנו, בזכות המצווה של נר חנוכה. זה מובא בכוונות של הארי הקדוש. דבר אחרון לגבי העניין של חנוכה, ימי חנוכה, אנחנו אומרים את זה, קבעו שמונה ימי חנוכה אלה, להלל, בהלל והודעה. הימי חנוכה זה הרבה להגיד תודה. לדעת השם, אנחנו קצת נדבר על הנקודה הזאת, אבל צריך לדעת שאחד העבודות, אחד הדברים הכי גבוהים בקדושה, זה שאדם מקבל את הדעת הנכונה, עד כמה הוא צריך להודות, להגיד תודה לקדוש ברוך הוא. להגיד תודה לקדוש ברוך הוא זה דבר מאוד מאוד גבוה. התפילה הכי גבוהה מכל התפילות זה להגיד תודה לקדוש ברוך הוא. זה התפילה הכי גבוהה. אז בימי חנוכה נפתח, זה נקרא נפתח האור של התודה. אז בימי חנוכה אדם יכול להתעורר בלהגיד תודה לקדוש ברוך הוא. מה זה האור של התודה? האור של התודה זה שאדם משיג ומרגיש שבאמת הוא צריך להגיד תודה לקדוש ברוך הוא. הוא מתחיל לראות כמה טוב יש לו, כמה טובות הקדוש ברוך הוא נותן לו. לכל אחד מאיתנו ברוך השם, יש לו בית ויש את כל מה שאנחנו צריכים, משפחה וכן הלאה. נכון שמדי פעם ופעם גם נותנים לנו סתירות, אבל אנחנו צריכים להתבונן ולראות כמה דברים טובים הקדוש ברוך הוא עושה איתנו, וללמוד להגיד תודה. זה האור של חנוכה, להגיד תודה לקדוש ברוך הוא. יהיה תודה שנזכה לזה. אמן.